עליי זמן לא כתבתי עלייך שיר. אני משלם ללב כדי להוציא מילים, הוא עוד צעיר, הוא נשרף באש יוקדת, הוא רוצה עוד צועק בלילות, בהם הוא רואה תמונה שלך עם עוד דמויות חוזרות. ופריהם מחייכים לפעמים נוגם ומחבקים, הם רוצים להיות אנשים משחקים את הצדיקים, לפי סופת גוף של אחד מהם זה לא סתם היי היי ביי, ובובש על חוטים או תחפושת של רמאי. מצטער שאני אמיתי שרובנו חושקים רק בלגעת, ונשבע שאני אולי הפליט הייחודי שבונה יישוב על של דעת. כאילו נגעו בצרת את מוצאת הזמן להתרחק, שאני חייב אותך לצידי בסוף אני לבד כמו מת. אומר את האמת כי הכל נראה כבר חסר טעם, הפה סגור ורק הלב חוטף נעצים כמו לוח שם, וזה לא סיפור ללא סוף, בהם אין לי פינה שקטה. כיום אני מרגיש כאילו חצי נפשי קרוטה. רק זה עוד לא נגמר. מנסה להשלים את הפערים בין הלב שלך ללב שלי, שהגענו לעמק השווה אמרת לא בשבילי, למרות שאת בשבילי. סללתי לבד אלייך, ובסוף הבנתי שהגעתי רק להקריב את רגלייך. ובינתיים היוצר של הסיפור העביר אותך לסוף, אני עוד בהתחלה מתמודד לבד עם הנוף, שלפי מרות עיניי אני צריך תפקיד חדשה.